מאזן, וגם קצת על ההתפתחויות האזוריות והשפעתן על הפלסטינים. בוקר טוב. בוקר אור, שלום לכולם. אני אומרת, בואו נסתכל על, נבחן את זה, מפני שזה אירוע הקורונה, היה באמת אירוע חד פעמי, משונה מאוד, כאוטי במידה רבה עם הרבה סימני שאלה, אני חושב שאפשר לראות, להתבונן גם על עזה וגם על הגדה, ואולי לנסות להבין מה אנחנו יכולים להסיק מזה, אם ככה אנחנו מותחים את ה... מותחים את זה, לגבי אירוע אחר שיכול להיות מאוד כאוטי, שזה כמובן היום שאחרי אבו מאזן, שפינחס דיבר על זה קצת. ואנחנו, לדעתי, ראינו כמה מאפיינים מאוד מעניינים בהתנהלות הפלסטינית, גם הגדתית וגם העזתית. בראש ובראשונה, תפקוד של הדיפ סטייט, זאת אומרת, אם נקרא לזה ככה, תפקוד של המוסדות הפלסטינים, גם ההנהגה הפוליטית בגדה וגם ההנהגה הפוליטית בעזה הלכו צעד אחד אחורה, אולי גם מחוסר עניין, אבו מאזן כמעט לא הפציע, סינואר דיבר פעם אחת, הוא מאוד היה בעינים, אבל ניכר באיזשהו שלב שהאירוע התחיל לשעמם אותו, וחמאס חזר לאלמנט שלו, גם של איומים והסתות, ואז של לנסות למנף את נושא האסירים וכו'. אבו מאזן היה מרוחק מהאירוע, לפחות בעין הציבורית, השאיר את הבמה לראש הממשלה שטייה, לבושלי המחוזות, שנתנו תפקוד די יפה בסופו של דבר, גם ברמת השיתוף פעולה עם ישראל, גם ברמת הבטחת הציות של התושבים שנשמר, שזו גם נקודה חשובה, תכף אני אתייחס אליה, ובעצם הראו שיש פה אירוע מתפקד, לא הייתי רוצה לומר אירוע מדינתי מתפקד, אבל אירוע קוזה מדינתי מתפקד, כשראינו שניות שאני חושבת שאנחנו נראה אותה שוב, מצד אחד שיתוף פעולה דה פקטו בשטח חיוני, חשוב, מתפקד עם ישראל, מהצד השני השמצות, דיבות, רק הבוקר שמעתי ממישהו שעובד קרוב עם הפועלים הפלסטינים שנכנסו, נכנסו לפחות 11,000, ככל הנראה משהו יותר קרוב ל-14,000, שהם מבועתים. הם ממש מפוחדים ברמה שהם קונים בקיוסק ומשאירים את העודף. כלומר, מה שמראה לכם שהתעמולה עובדת, השיח הזה שישראל רוצה להדביק אותנו בקורונה, כל ההתבטאויות האלה, גם של ראש הממשלה שטייה, גם של אחרים, תפסו. אז מצד אחד רטוריקה מהסוג הזה, שגם ראינו אותה אצל חמאס, איומים וכו', ומצד שני, דה פקטו, שיתוף פעולה אינטנסיבי, הדוק, הבנה של התלות ההדדית, והסתייעות בישראל מתוך הנחה שזה מועיל בסופו של דבר. אז זה דבר אחד. נקודה נוספת שבעיניי חשובה, זה באמת הציות האזרחי, שהוא, לדעתי, ניתן ללמוד ממנו הרבה. האנשים פשוט לא רוצים צרות. לא מחפשים צרות, זה, הקורונה גלשה לרמדאן, היו בשוליים אירועים של מחאה לפתיחת מסגדים, פתיחת אל-אקסה, לא התרומם. אותו דבר בעזה. אנשים בסופו של דבר, במיוחד בגדה, minding their own business, היו בפריפריה אירועים, אבל גם המנגנונים אכפו בצורה יעילה, וגם רוב האנשים, בעיקר הבורגנות, עדיין ב-state of mind שלא מחפשת צרות. התייחסתי לאבו מאזן שבאמת למעט הבלחות פה ושם היה נוכח נפקד באירוע הזה, וזה באמת כי זה לא האלמנט הפלסטיני. זה לא עורר בו עניין מיוחד, אין לו כל כך הרבה מה לתרום, וכשהשיח הולך למקומות אזרחיים, הוא באמת גם ייצר גיבורים אזרחיים ופרסונות ופיגורות אחרות, ההנהגה הפלסטינית שרגילה להיות מאוד מאוד מוכוונת מדיני, והסוגיה הפלסטינית פשוט מאבדת קשב ועניין במובן זה שרק מוודאים שהכסף זורם, שהעניינים מתנהלים, בסופו של דבר כן ראינו אבל תפקוד טוב של המיניסטריונים השונים אצל הפלסטינים, וכמובן נקודה בלתי נמנעת, הפיצול הכרוני בין עזה לגדה, שבאמת אם לא פנדמיה
וקטסטרופה מהסוג הזה לא הצליחו אפילו להחליק אותה, לטשטש אותה מעט, בקצוות אולי, אז כנראה שזה באמת משהו שילווה אותנו לעוד הרבה מאוד זמן. שתי הישויות תפקדו ממש כמו שתי ישויות נפרדות לכל דבר ועניין. ובאמת גם שני מרקמים סוציולוגיים, כלכליים וכולי אחרים לחלוטין, שזה משהו שמלווה אותנו כבר זמן לא מבוטל, יותר מ-12 שנה, וזה, אלא אם כן יקרה משהו מאוד מאוד יוצא דופן, לא הולכים לראות איזושהי פריצת דרך בהקשר הזה. לשאלתך, קופר, על הנושא האזורי, כמובן הבום האזורי הגדול קשור להתרסקות שוק האנרגיה, גם כמובן בגלל הקורונה, בעיקר בגלל הקורונה, אבל גם בגלל מלחמת המחירים בין רוסיה לבין סעודיה, קריסה טוטלית של שוק האנרגיה ושל המדינות עתירות הנפט. זה ישפיע באיזשהו שלב, זה עדיין לא משפיע, אבל זה ישפיע באיזשהו אופן בלתי נמנע על הכלכלות של המדינות הסובבות אותנו, בעיקר ירדן, וירדן הופכת ותהיה מאוד רלוונטית בעיניי בחודשים הקרובים בגלל הדיבורים על סיפוח, וכמובן על הפלסטינים שתלויים מאוד בסיוע חוץ, הרשות יותר הסעודים, ואז הקטרים שגם נפגעו באופן משמעותי, באופן כאמור בלתי נמנע. אם יהיה bounce back, אז יכול להיות שהם ככה יצליחו לצלוח את האירוע הזה, אבל אם אנחנו הולכים לראות קיבוץ הולך וגדל, כשהסעודים מקצצים את התקציב שלהם עצמם, סביר להניח שההוגה תקטן גם בהקשר הזה, וזה גם גורם מטריד כשמסתכלים על התמונה באופן ככה גדול יותר, אם פותחים את העדשה שילווה אותנו בשנה, שנתיים הקרובות. תודה, שמרית. אגב, יש בבוקר ניסיון בהפיכה בקטר. כן. שנייה רגע, יש שאלה לשמרית. באיזו מידה תוכנית טראמפ היא פקטור בתמונה? תוכנית טראמפ היא פקטור, זאת אומרת, ברגע שהתחילו הדיבורים על סיפוח ביולי, המערכת הפלסטינית נכנסה לאיזה אוברדרייב, כי שוב פעם, זה משהו שהם יודעים להתמודד איתו. זה האלמנט. אבו מאזן מיד כינס את הישיבות, מיד הרים טלפונים, מיד נכנס למוד חירום וכו'. הסיפור בעיניי בעניין הסיפוח הוא לא יהיה הפלסטינים. זאת אומרת, הפלסטינים כמובן הם צד בעניין, אם זה יתפרץ לכדי מאומות אלימות או פיק של אלימות, בדוגמת מה שראינו כשפתחו את השגרירות, כשהעבירו את השגרירות לירושלים, זה אנקדוטלי לאירוע הגדול. הסיפור של הסיפוח חונה במקום אחד, והוא ירדן. וליתר דיוק, במשולש שבין ירדן, כחול לבן, בהנחה שהם באמת בממשלה, וקושנר. זה הפיצוח, זה המשולש הרלוונטי, וזה המשולש שבסופו של דבר הפיל את האירוע בפעם הקודמת, בינואר, וזה המשולש שעשוי להפיל את האירוע, או את האפשרות הסיפוח, בפעם הבאה, אם זה באמת יעלה בקיץ. הירדנים עוסקים בזה, בחתימה, נקרא לזה אלגנטית. זאת אומרת, אתה לא רואה התלהמויות, אתה לא רואה איומים, לא איומים לבטל את הסכם השלום, או לפגוע בהסכם הגז, או דברים מעין אלה, אבל אתה רואה עבודה סיסטמטית של הירדנים מול, והירדנים, בסוגריים אני אגיד, גם ניהלו את משבר הקורונה באופן מעורר הערכה, אבל סוגרת סוגריים, הירדנים יודעים לעבוד, במובן זה שהם מכירים את השחקנים הרלוונטיים, בניגוד לאחרים יש להם דלת פתוחה בוושינגטון, יש להם דלת פתוחה בתל אביב, בכל הלשכות הרלוונטיות, והם הם ימצאו את המהלך והם ינהיגו אותו, מתוך הבנה שהמצרים והסעודים לא יכולים לצאת חוצץ נגד ממשל טראמפ, ושלירדנים יש, זאת אומרת, הם ינהלו את המערכה. אז לשאלת השואל, התוכנית טראמפ בתמונה, עדיין אני חושבת, מנסים לבדוק את המים, לראות מה הולך פה,
שזאת באמת שאלה שכולנו תוהים לגביה. ואנחנו נראה סוג של קמפיין דומה לקמפיין שראינו בעבר, בהקשר של, של השגרירות, אבל זאת אומרת, בהינתן העובדה שלפלסטינים יש כמעט אפס leverage בוושינגטון, הם עשו outsource של כל הניהול של העניין הזה לידי הירדן. תודה, שמרית.